שלום וברכה להורים יקרים ולתלמידים יקרים. היום אנחנו בשיעור כישורי חיים ונלמד על רגש שמחה. מתי אנחנו שמחים? כשחוגגים יום הולדת, כשמקבלים מתנות, כשאוכלים עוגה טעימה, כשאוכלים מאכל אהוב, למשל פיצה, כשרוקדים עם חברים, כשמשחקים עם החברים, למשל עם המצנח, כשמבקרים חבר, כשמטיילים עם המשפחה, כשצופים בסרט. אחרי שאנחנו למדנו על רגש השמחה, אנחנו עכשיו נעשה פרצוף שמח. תראו, יש לי פה בצק. אני חילקתי אותו לכמה חתיכות, ועכשיו אני רוצה לעשות קודם כל נחש ארוך, ארוך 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 ארוך. זה יהיה פנים שלנו, זה יהיה גלות פנים. עוד קצת. אני רוצה עכשיו לחבר. איזה יופי. עכשיו אני רוצה לעשות עיניים, שני עיגולים קטנים. הנה, יש לי עיגול ועוד עיגול ועוד עיגול. ועכשיו נעשה עוד פה, עוד נחש אחד, נחש קטן, והפה שלנו הוא צריך להיות שמח, כי למדנו על הרגש של שמחה, רגש שמחה. הנה תראו, יצא לנו פרצוף שמח. אנחנו נחבר פה. עכשיו אני מאחלת לכם עבודה נעימה. להתראות.